The route guidance would start now. This is a fairly Muslim neighborhood. I mean, here's a halal church shop. If I was to walk down the street with an Israel football top on, then that would be a silly thing to do. Would they attack you? The possibility is obviously there. בכל המקומות שבהם הסתובבתי באירופה לחפש אחר התעצמות האסלאם, פגשתי גם את הקהילות היהודיות. אם מישהו יש לו איזו צורה של יהודי, הוא בסכנה. שנאלצות להתמודד עם השינוי הגדול הזה ולהסתגל למצב החדש. In 6th grade I got beaten up just because I was a Jew. ניכר שמאז סיום מלחמת העולם השנייה לא הייתה תקופה שיהודים הרגישו בה במצוקה רבה כל כך. There are two policemen 24 hours here outside. במשחק של נבחרת ישראל שפוצץ על ידי המון מוסלמי בשוודיה, דרך רב שהוקע על ידי מוסלמים ברחוב בגרמניה, אחד מהם שאל, אתה יהודי? חטיפה ורצח בעינויים של אילן חלימי בצרפת. הם עינו אותו במשך 3 שבועות ואז פשוט זרקו אותו, מכוסה בכוויות ודקירות. ובמרץ השנה, רצח של מורה ו3 תלמידים בבית ספר יהודי בטולוז. אתם מוזמנים למסע בין הקהילות היהודיות באירופה בעקבות התעצמות האסלאם. יש אנשים ברחוב ששונאים אותנו בגלל שאנחנו יהודים. מסע שמספק לנו הצצה לאנטישמיות החדשה, זו שבעקבותיה התקריות האנטישמיות הופכות ממעשים יחידים לגל של ממש ההולך ומקצין. Si vous rentrez en tant qu'Israélien à la mosquée et vous font sortir. Et moi je vous fais sortir. אירופה של היום חווה גל אנטישמיות שמופנה כלפי היהודים מצד המיעוט המוסלמי ההולך ומתעצם. לפני כמה שנים היה פסטיבל, אז היה שם אחד הגיע שהוא היה סומלי והתחילו לדבר על השיער של הבן שלי, והוא אומר מאיפה אתה, מאיפה זה? אז הוא אומר, אני מישראל. אז הוא אומר, יהודי? כן, יהודי, אני יהודי. איכשהו גמר להגיד את המשפט הזה, אתה רואה איזה בחור פלסטיני מגיע, אומר, מי זה היהודי? הכל בערבית, כן? ושהוא הצביע לו על יונתן, אז הוא התחיל להקלות את יונתן. ביקר אותו. וכשהוא היה על הרצפה, נתן לו מכה ואמרנו, אתה גאה עכשיו להיות יהודי? אתה גאה להיות יהודי? הוא שואל, ערבי במלמו בשנות ה-2000 שואל אם יהודי גאה להיות יהודי. האדמה בוערת, אנשים לא מרגישים את זה אפילו. הם חיים בעולם אחר לגמרי. מתי הם ירגישו את זה? כשיהיה פיצוץ. פלאפל, במלבונגן אני הייתי הראשון. הפלאפל נמצא בצד הזה. אמנון צוברה הוא אחד האנשים הפעילים ביותר בקהילה היהודית הקטנה של מלמו. כשהגיע לכאן לפני 27 שנים והביא איתו את בשורת האוכל המזרחי הים תיכוני למקום, הגירת המוסלמים עוד לא נראתה באופק של העיר האירופאית, הצפונית והשקטה הזאת. כשהערבים ראו שזה הולך עם פלאפל, אז הם התחילו לבנות בעצמם ופתחו בכל פינה פלאפל, קבב, שווארמה. לא יכולת להישאר שם? אני לא חושב שהייתי רוצה להישאר, כי הזמן היה ללכת משם. כמו להרבה עסקים של יהודים ואפילו ישראלים שהיו באזור, הרבה נסגרו במשך הזמן. כשאתה רואה את זה היום? היום אני אומר טוב שעזבתי את המקום. אם הייתי נשאר, אני מתאר לעצמי שיכול להיות לי הרבה בעיות. אז היה עדיף פשוט לגמור ללכת. בעשור האחרון האוכלוסייה המוסלמית הלכה והתעצמה, וכיום היא מהווה כ50% מאוכלוסיית העיר. במקביל הלכו ותפחו התקריות האנטישמיות, ואלו הובילו את היהודים כאן לעמדת התגוננות. זאת הגננת תקווה. תקווה מכפר יונה, נתניה. זה היי, זה שלום, זה אני לא מדברת עברית. Tell me about this building. The bottom floor we have the congregation hall, where we have parties, bar mitzvahs and stuff like this. 4th and 5th are offices and apartments. We have had suspicious cars driving by. We have had hatred emails and phone calls that have come to the community. It can be more or less from anyone that doesn't like the Jews, doesn't like Israel. אתה ערב? נעים מאוד. צבי. אז בוא, אנחנו איתך. בוא, ניכנס. אני כבר התחלתי לחשוב איך אני
להתקשר עליך. הייתי ככה מלא להיות פה עכשיו. למה? מה קרה? שלום, כמו נמצאים? רב הקהילה שניאור קסלמן לא סס לדבר איתנו. הוא חושש שאם יחשוף את מצב הקהילה, הבעיות רק יחמירו. אני רק צריך להתקשר לראות אם יש משהו אני לא רוצה לקחת את הפרט על עצמי. תתקשר, תבדוק. Good morning. Baruch Hashem, I have a whole gang of people over here on me in my office. Is there anything that they should not film? זה לא הולך בכיוון טוב. כן. זה רחוק מלהיות במצב שהיהודים לא יכולים לגור פה. אבל יש אנטישמיות פה. מצד מי? מצד מי? מה זה אומר? יש את המקומיים, את השוודים, ויש גם את המוסלמים. הם גם מקומיים. אוקיי, אז איך קראת להם? צעירים ממוצא מזרח התיכון אפשר להגיד. אני קורא להם מוסלמים, אתה יכול להשתמש במונח שלי. לי זה לא כל כך מעניין אותי, לא. זה אולי לא מעניין אותו, זה אולי לא באמת קורה, אבל כמה דקות מאוחר יותר הוא נאלץ להתמודד שוב עם המציאות העיקשת במלמו. How's life? Jag har kommit för att prata om det är att vi har ju en situation här med pojkarna i skolan. En del av det känner du ju redan till. Men det har också händelser när han har stått utanför skolan efter skoltid. Där de här har stått och även ytterligare arabiska kompisar utanför skolan. Och så pratar de och verkar hotfulla och pratar arabiska. Skrika på arabiska och någonting att han skulle skicka sina kompisar på mig så de skulle slå mig och sånt. Hur många finns det i din klass? I en vanlig klass? Lite om, det var 2 händelser som polisanmäldes och trots att man hade namn och man hade vittnen, trots allt det här och att skolan hade bevis och allting, så la man ner åtalet. Here you see the anti-Semitic crimes. We keep track of crimes that is motivated by hate. This is assault, harassment, this is discrimination. So it's very, very bad that the Jewish community is targeted the way they are, because we have seen it. In 6th grade, I got beaten up just because I was a Jew. One girl, she wrote on the wall, Jew whore, and stuff like that. So you can't say that you are Jewish? I never wear my Magen David. I used to wear it before, but never now. And I'm not telling all the people I'm Jewish, but I'm proud of being a Jew. It's not that. It's just like I'm afraid that people will hurt me or my loved ones. בקהילה הקטנה והחמה הזו יש גם יהודים שמשתייכים לארגוני שמאל וזכויות אדם. אנשים כמו אילנה אדנר, שחיה כאן כבר 36 שנים. היא מלמדת שוודית בקורסים למהגרים, ועוזרת לפליטים בתהליכים הבירוקרטיים של רישיונות עבודה וקבלת אזרחות. את עוזרת למוסלמים לקבל רישיונות הגירה? אני לא עוזרת למוסלמים, אני עוזרת לפליטים. אני יכולה להראות לך, למשל, איך אני עובדת. במקרה, יש לי פה את הארגז הכבד הזה. רגע, במקרה יש פה מישהו שלא הכרת לי. אוי, זה בשאר. היי, בשאר. הוא פליט, הוא מעיראק. הוא הגיע לכאן כמבקש מקלט מדיני. You understand? You understand, אוקיי. איך אתם מדברים? בערבית? אנגלית, ערבית, שוודית. פה אני אראות כל הלאווים שהוא קיבל ממשרד ההגירה, ועכשיו נגיש בקשה, ערעור לבית המשפט האירופאי לזכויות אדם. פחדת לומר שאת יהודית? לא, אני אמרתי להם, אני מישראל. אז את פלסטינית. אמרתי, לא, אני לא פלסטינית, אני יהודייה, ואז פתאום, כאילו במקריות, כולם ראו שיש לי מגן דוד. יש לי מגן דוד, אמנם קטן, אבל רואים אותו. בשאר ותלמידים לשעבר שלי לא נתנו לי ללכת לכיכר הירקות, לא נתנו לי להיכנס לשום אזור שיש בו ערבים. قلت إنه مرات أنتم أعطيتها لها حماية عشان ما تدخل ويصير لها مشاكل. يعني شعور صحيح يصير عندها يعني كونها من أقلية يعني والأغلبية يعني بالمنطقة هي أغلبية مسلمة وكانت أحداث. In Malmo, Jews cannot walk the streets with, let's say, the Star of David or a Jewish outfit. That is very, very unsafe. I think half the Jews of Malmo have left, if not more. מלמו כקהילה היא מתמעטת, כמות היהודים קטנה, ואני לא רואה עוד עתיד לקהילה. וזה קרה בהרבה קהילות מסביב גם כן, שהם נעלמו פשוט. וזהו, ככה נעלמת קהילה.
This is a Muslim neighborhood. I mean, here's a halal butcher shop. If I was to walk down the street with an Israel football top on, then that would be a silly thing to do. Would they attack you? The possibility is obviously there. Here we are just driving past a Jewish school. You can see there's a security guard. The government, last year and again this year, the first time ever, they gave money for security guards at Jewish schools. This is the synagogue building here. During Operation Cast Lead, a group of people tried to throw a Molotov cocktail through the windows. Now imagine that we had a situation where one of our shuls was burnt. Then we would have a community in a state of real fear. It used to be from Nazis. Over the last 10, 15 years, it's far more been the Islamists. And it's amazing how the identity of the anti-Semites can change, and the things that they say just seem to stay the same. Believe me, with well over 2 million British Muslims, anybody visiting Britain would see that anti-Semitism. You have 15 synagogues, 15 supermarkets, 2 food shops, 2 meat shops. You have a big grocery shop with 40,000, 25,000 Jewish people walking along the streets here. הקהילה היהודית באנטוורפן, הגדולה ואחת הוותיקות באירופה, מתנהלת עד היום כסוג של שטייטל מודרני. היי, שלום, שלומך, ברוך הנמצא, ברוך השם. זה בית יהודי טיפוסי בתוך השכונה. יש פה קהילה יהודית מאוד חמה, מאוד מאורגנת. חיים צד לצד עם גויים, בבניין הזה יש גויים. מנסים לחיות כמה שיותר בשקט. זה המוטו שלנו פה. פעם, רוב רובה של הקהילה היהודית חיה הצד השני של הגשר. היום, מי שנמצא שם הם המוסלמים. תשמע, אתם חושבים? תהליך זוחל כזה של כיבוש, אבל בינתיים חיים עם זה. תהליך זוחל של כיבוש. אז אם כיבוש, אז עוד 10-20 שנה כבר לא יהיה רובע וגשר. אנחנו נעמוד כאן על איזה אי קטן ונגיד, שמע, פעם... נכון. אתם לוקחים את זה בחשבון? כן. אם פעם דיברו פה על האנטישמיות ועל הדברים שפעם יקרו עוד פעם או לא יקרו, כן? פעם היום אם מדברים על העתיד, מדברים על העניין הזה של איך אנחנו נחיה פה עם המוסלמים. Ça, c'est le 9e arrondissement de Paris. C'est un quartier où des Juifs ont beaucoup habité. Et beaucoup sont venus ici, beaucoup de Tunisiens, beaucoup de gens qui venaient d'Algérie ont habité ici. C'était à la Fémken. סמי גוזלן, מראשי הקהילה היהודית הגדולה של פריז, קיווה שדווקא הקרבה בין יוצאי צפון אפריקה היהודים למוסלמים תיצור שיתוף פעולה בין הקהילות, אך המציאות הוכיחה אחרת. Des restaurants étaient attaqués, des rabbinim étaient attaqués, des enfants étaient attaqués dans les écoles. Et peu à peu, donc, les gens se sont déplacés et ont laissé leurs magasins. Les Juifs ont toujours eu une position très médiatrice, parce que beaucoup viennent de pays arabes. Donc ils ont plutôt tendance à être accueillants vis-à-vis des populations musulmanes, même si eux ont été expulsés et qui ne peuvent pas y retourner d'ailleurs pour beaucoup d'entre eux. בית הכנסת היהודי באחד הפרברים של פריז, בשונה מלונדון, בשונה משוודיה, נמצא בתוך ריכוז של קהילה מוסלמית. בשנת 2000 קלטה מצלמת האבטחה את צעירי השכונה המוסלמים זורקים בקבוקי תבערה על דלת בית הכנסת. רק באורח נס לא היו נפגעים, אך המשטרה לא תפסה את העבריינים, ומאז האבטחה הוגברה. ברוך הבא, בוקר טוב. ברוך הנמצא, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומכם? ומה שקרה זה היו צעירים שככה רצו בתור מחאה. הדור שההורים למשל, יש לנו יחסים טובים איתם. כן. אבל הצעירים זה משהו אחר. אני לא יודע איך המדינות האירופיות לא מתגוננות בפני זה. אבל זה כי יש להם רק דבר משותף, היהודי. Il y a un grand malaise en France par rapport aux Juifs, même si l'État, le président de la République, les ministres, les députés sont contre l'antisémitisme. Les Juifs sentent qu'aujourd'hui, il y a des difficultés. Aujourd'hui, être juif en France n'est plus comme c'était avant.
אסור לצאת עם כיפה ביום. אסור להיכנס על יד הבית כנסת. עורך דין שרל בקושה מתמחה בתביעות נגד ארגונים ונגד יחידים שעוברים על החוק הצרפתי האוסר על אנטישמיות. פה זה כל התיקים של האנטישמיות. אנחנו עמוסים מעבודה. מחרתיים אנחנו הולכים לבית המשפט נגד האדון הזה, השמלן מוחמד, והוא ארגן את המהומות בלימוש נגד הישראלים, נגד הציונות. אז למה אתה מתייחס אל זה כאל אנטישמיות? הם לוקחים את זה כתירוץ כדי לתקוף את היהודים ברחובות. זה כמו אקווציה כזאת. יהודים, ציונים, ישראל, נאצי. וזה הולך וגובר. המעשים האנטישמיים הם הולכים וגוברים. ב-19 במרס 2012 הגיע לשיאו תהליך ההקצנה נגד היהודים באירופה. הרצח של מורה ושלושה תלמידים ילדים בטולוז על ידי צעיר מוסלמי יליד צרפת בשם מוחמד מרח זעזע את כל צרפת ובמיוחד את הקהילה היהודית. Bon, des blessés, des gens fauchés, c'est absolument insupportable. Oui, j'entends mon enfant, elle est enfermée dedans depuis 2 heures. C'est une catastrophe. Comment on peut laisser faire ça? Comment on peut laisser un homme venir et tuer des enfants devant une porte d'école? C'est pas normal. הרוצח שהותר כמה ימים מאוחר יותר בדירת מסתור ונהרג בפריצה פנימה לא הותיר ספק בנוגע למניעיו האנטי-ישראליים. Je pense que ce qui l'a influencé, c'est ce qu'il a dû voir. C'est multiples voyages qu'il a fait, surtout en Palestine. Donc ce qui a vraiment dû le motiver à faire ça, à mon avis, c'est ce qu'il a vu et ce qu'il n'a pas pu supporter. J'ai réuni tous les responsables des communautés juives et des synagogues, des villes, de ces villes-là où il y avait toutes les attaques, où il y avait des synagogues qui étaient brûlées, cocktails Molotov et agressions. Et donc on s'est aperçu que la propagande anti-israélienne, c'est la source de l'antisémitisme aujourd'hui. Tais-toi, à genoux, à genoux. והתהליך הזה של קשירת היהודים האירופים לכל מה שמתרחש בישראל קורה היום ביתר שאת באוניברסיטאות. הנה כאן מדמים הסטודנטים מהתא המוסלמי באוניברסיטה מחסום ובו מציגים את חיילי צה"ל במופע של התעללות בפלסטינים תמימים. ולדבר הזה בדיוק קוראים האנטישמיות החדשה. L'anti-israélisme est devenu une passion française, une passion très trouble, voilà, et qui de mon point de vue en effet a pris le relais de l'antisémitisme. Bonjour, bienvenue en Palestine. Qu'est-ce que c'est? Ça, c'est des tracts pour aller en Palestine au mois de le 15 avril. Et j'espère qu'on sera nombreux pour aller en Palestine. Je palestinien? Moi, algérien. Ah, algérien. Je vis ici. אנחנו מגיעים לכנס של תנועת יורו פלסטין שמנסה לשכנע פעילים להצטרף למטס לישראל שאותו הם מתכננים. המטרה היא לארגן ולהביא כמה מאות פעילים בו זמנית בכמה טיסות לישראל ולהביך בכך את רשויות ההגירה בשדה התעופה ולייצר פרובוקציה תקשורתית. Présenter les intervenants. Christophe Auberdin, qui est chirurgien et professeur à Paris 7. Vous avez Monseigneur Jacques Gaillot. Et enfin, vous avez Olivia Zemmour, présidente de Euro-Palestine. אווירת קמפוס רדיקלית ונושא סקסי כמו הסבל הפלסטיני מאחדים לרגע בין אירופים ותיקים לאירופים חדשים, בין פרופסורים לאנשי שכונות, אירופה הרב-תרבותית. אולי זה המחנה המשותף שיש לנו. Do you want to say a few words about what kind of television is it? The question is in the room. Sorry to interrupt. Actually, we live in the area that you're going to, and we are journalists. It was very new for us to find the reality here in France and in Europe in general. There is places that you can't go in. There's a lot of tension in the street. Can you give a few examples of the problems you met in Paris? Yeah, we tried to enter a few neighborhoods today. You tried to enter with your camera as a television?
Yeah, Or you just, can ask. You just can. walking like that? No, television, of course. You're not allowed to go. My question is that there is a lot of tension in your society. The problem is not religion problem. I'm not asking about religion. I felt that you not to deal with your problems Okay, here. can you please stop? Can you please Le stop? problème, il est en Israël. Si vous rentrez israélien à la mosquée, ils vous font sortir. Et moi, je vous fais sortir. Yes, please. J'ai rendez-vous dans une demi-heure. C'est la gueule, une demi-heure. Je crois que tu vas coucher ici, toi. Ah non, ferme là. Ça, c'est pas une bombe, ça. C'est la voix. Allez, avance. In the University of Brussels, there have been many Jews who have given a fantastic reputation to university. We even had a Nobel Prize who was Jew. So you have a lot of time in your office now that you're out of the university. Yeah. פרופסור ז'אק ברושי, מומחה בינלאומי לנוירוכירורגיה וגם חבר בסנאט הבלגי, וגם יהודי, היה עד לא מכבר חבר בכיר בוועד המנהל של האוניברסיטה החופשית של בריסל, וחווה מקרוב את השינוי שהתחולל במוסד. I have said at that time that for me, free university was a free anti-Semitism university. The problem is that they import in the university the conflict of the Middle East. And that is not normal. Viens par ici, je te dis. Hé! Arrête de rigoler. Tu passes derrière, tu la perds. T'as compris? Les soldats ont des consignes claires. Il s'agit d'humilier les Palestiniens. Il s'agit de ne pas les traiter comme des êtres humains, mais comme des animaux. שלום. Nice to meet you. Nice to meet you, welcome. מה זה המועדון כן, זה שאתה? הבניין שלנו, של הסטודנטים היהודים. קטן. קטן, אבל בוא תראה. זה הבית שלנו, זה איפה אנחנו עושים את החגים שלנו. כמה חבר'ה אתם בתא? Between 200 ו-300. אני סגור את הדלת, security reason. מסוכן, כי לא יודעים, יש אנשים שיש להם בעיות איתנו, זאת אומרת שצריכים כל הזמן להיות בטוח שהכל סגור, עד דלתות הכל. Each time there is operations in the Middle East, there is directly links here, and when some people want to react and want to do something regarding to that. And so, behind the threats, there's all the time the question of justifications according to the fact that we are Jew. I can stand that when I'm talking with someone and telling, no, tomorrow is Shabbat. So, if I tell that, he will know that I'm Jewish. It's a good thing or not that he will know that I'm Jewish? I have decided that my place was no more in the board of the foundation. I have decided that I will not use anymore my name, because people know me very well. I will not use anymore my name to raise money. He was really fed up. He was telling them, just forget the fact that I'm Jewish and look at what is happening here. Don't you think that there is a problem? Yeah, maybe, but you know, you have to understand that you were afraid that there will be any kind of revolt by the Muslim people. So we just try to say it's okay, but you have to understand and blah blah blah. Siamo venuti qui all'Adidas perché a Tel Aviv si sta svolgendo una maratona che è sponsorizzata appunto dall'Adidas. גם מחוץ לאוניברסיטאות פועלים ארגונים אנטי-ישראליים שקוראים לחרמות שונים נגד ישראל. ה-BDS הוא ארגון הגג האירופי, שקורא לחרם על מוצרים מתוצרת ישראל ופועל בכל אירופה, בעיקר במרכזי קניות ובשווקים, כמו כאן בבריסל. Achetez la grosse date s'il vous plaît. Achetez la grosse date s'il vous plaît pendant le Ramadan. On demande de pas acheter la grosse date. Surtout les dates en provenance d'Israël. C'est produit sur les terres des Palestiniens par des Israéliens. Hello. Nice to meet you. Hi. How are you? I'm fine. We're distributing leaflets. You see, leaflets against Israeli dates. Who consume actually dates? It's mainly the people who are doing the Ramadan. Most of them Muslim. We try to get concrete targets by which you can make a difference. Are you working for boycotting another criminal regimes? We are focusing on our target is Palestine, so we're only focusing on that.
We don't have time to get involved in other kind of. But you heard that in Syria there were 15,000 people killed. Yeah, we know about that. There are so many other places where people are killed. How many Palestinians killed in this year? We are not actually focused. I don't know the exact figure. So approximately, you know? I have no idea. Tens, hundreds, thousands? Hundreds, but I can't tell how many. Before, we had to justify, for example, why they react, what is the situations, to talk about, for example, nationalism from Palestinians and explain it. No, the question is not a question of nationalism or not, they deserve a country. The question is, Israel doesn't deserve the right to be there. Officially, you are recognizing Israel as a country? The Belgium, yes, of course. No, your organization. I don't find the need to talk about Israel or not Israel. Sorry, don't film this. In the Parliament of Brussels, for example, we have a great number of Muslim parliamentarians. They came to present a resolution to condemn Israel for what happened with the boat coming from Turkey, Marmara boat, you remember that. So, what is the interest to condemn Israel at the level of the Parliament of Brussels area? They import the conflict here. And of course, in the young generation, they are popular. The hunger strikers, they refuse to be fed by the hands of the oppressor. The hand black remind me the slaves, the black slaves. So the Palestinian issue is favorite? It's very important for me because I was in Palestine in 1999. קרלוס לטוף הוא קריקטוריסט ידוע ממוצא ברזילאי לבנוני, שהתפרסם בעיקר בעקבות העבודות שעשה למען המאבק הפלסטיני. Probably one of the favorite cartoons to Israelis and Zionists. What is it? The Jewish guy is representing Israel. The Jewish guy. Yeah. He's a kippah. Yeah. He's religious. Not exactly, but represent Israel. The Zionists say it's anti-Semitism. It's hatred against the Jews. This is a strategy to discredit. People say that your work contributes to new anti-Semite feelings. They say this. You have any proof my cartoons are helping people to beat Jews in the streets? Do you have any proof of this? אני יכולה להגיד לך שכשהיה מבצע עופרת יצוקה, אני הלכתי להפגנת נגד, להפגנה למען שלום. כן. והגיעו לשם אלפי פלסטינים, וזה היה מאוד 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 אלים. ההפגנה הזו בה השתתפה אילנה התארגנה כביכול בספונטניות, ובעקבותיה החליטו ראשי הקהילה היהודית במלמו שהגיע הזמן להפסיק לשתוק, וארגנו הפגנת תמיכה בישראל. האירוע הזה בנוכחות רוב הקהילה היהודית של מלמו הפך לנקודת המפנה, והעוינות הקרה בין היהודים למוסלמים התחלפה באלימות גלויה. They started throwing bottles, rotten eggs, rocks, and in the end also firecrackers. I came over together with our photographer. One of these bombs landed about a couple of 10 yards from where I was standing. I thought the police would then drive them away. They didn't do that. We were forced into that tiny alleyway over there. אף פעם לא הרגשתי מאוימת בשוודיה. אף פעם לא הרגשתי. מאז שהגעתי ב-76. אף פעם לא הרגשתי שאני צריכה להסתכל מי נמצא שם ומי שם. אבל מאז שהייתי בהפגנה הזו, לא יכולתי לישון יותר. הרגשתי, כן, לא יכולתי לישון. במשך תקופה ארוכה. هنا بلدان ديمقراطية. كل شخص عنده حرية أن يعبر اللي بداخله. بس يعني لو انزل الشارع واضرب واحد لا بالعنف اكيد مو جائز بس هم ما ضربوا يعني ما ضربوا احد صار بيناتهم It's not correct what you're saying. You know that Nouriel, my son, was
bitten by a Lebanese guy. You remember? Yeah, and that you had Malmo, to... it is not Muslim city. No, it's not a Muslim. Talking like it's a Muslim city. It's I will 3 tell years you. ago. You're right, but it is still. I'm still thinking about it. I'm talking about the threat that I'm having. Who's getting the threat? I'm getting the threat. But do you have proofs for it? تعرف في كل مظاهرة بيحركوا علم إسرائيلي وبيحكي الصهاينة واليهود وهيك هيك. ديمقراطية غير حرية. The Jewish population in Sweden are assimilated. They respect the Swedish culture and the Swedish laws and they don't segregate themselves. מפלגת ה-SD, השוודים הדמוקרטים, היא שריד מודרני של המפלגה הנאצית לשעבר בשוודיה, וכיום יש לה 20 מושבים בפרלמנט. המצע שלהם כמובן מתייחס למלחמה בלתי מתפשרת בכל מה שקשור להתנהגות של המהגרים ובכלל לכל מדיניות ההגירה. Everybody who speaks out against immigration and multiculturalism are directly labeled as a neo-Nazi but we are a party who are the most favorable towards Israel. We have defended Jewish interests in Sweden in every aspect. For me, Israel is a sort of an island of democracy and freedom of speech, surrounded by Muslim radicals who want to throw all the Israelis into the sea. So here's a picture of Philip de Winter. And this is the day he came into the parliament for the first time, and instead of raising his hand normally, he decided to do it on a different way, that this is not a party that Jewish community should do business with. Tell me, what about the Jewish voters for your party? There is... Not publicly, no. Not publicly. But behind the scenes, I can assure you that there are a lot of them who are sympathizing with our cause and with our party. Yes, of course. I think in Antwerp about 25-30% of the Jewish population is, maybe more, is voting Blau's Blood, yes. יהודי אסור לו, לפחות באופן רשמי, להזדהות עם משהו שמריח עם שנאת זרים. והיום, ימין קיצוני יכול להיות מישהו שבשכנות אליו קם לו מסגד. אז הוא מצביע לימין הקיצוני. You know the party of the Winter? Philip de Winter, yes, yeah. Did you vote for him? I don't know. You don't know if you vote for him? I'm not sure. I don't know. You don't know if you vote for him? No. הם תמיד יתמכו בישראל. הם תמיד יחפשו את הקשר היהודי. זה שווה להם, זה טוב להם, זה מצטלם להם טוב, יהודים שנותנים להם לגיטימציה, הם ישלמו המון כסף, לדעתי, על יהודי שיהיה מחמד. מחמד, קוראים לזה יהודי מחמד. יהודי מחמד, כן. It's not weird that the Jewish sitting inside such a party for you? No, not at all. I mean, I joined the party because I agree on the problems with immigration in Sweden that we had, and problem with the multiculturalist agenda. I'm moving out from Malmö. Jews, today the Muslims, it just changed, people say. No, that's what people think, but I don't know where they base that on. בטוויסט מטורף של ההיסטוריה, הימין האנטישמי מחבק את היהודים מכאן. I think the Muslims today are like the Jews in the past. מן הצד השני, השמאל הרדיקלי עם המוסלמים רותם את האנטישמיות הנאצית ואת השואה כדי לתאר את מצב המוסלמים באירופה היום. The Jews has the motto never again, right? And I think we need to pay attention to this situation which we already saw in the past for not to repeat now against the Muslims. בגרמניה, בגלל הרקע ההיסטורי של המדינה הזו, יש כאן הימנעות, גם בפוליטיקה וגם בתקשורת, מלדון באופן בוטה, ישיר, כמו בשאר מדינות אירופה, בסוגיית המהגרים. גם בעניין היהדות והאנטישמיות, קורה כאן דבר מאוד מאוד מוזר. בגלל זיכרון השואה שזועק מכל מקום כאן, הוא בעצם שם את היהודים ואת המהגרים כמעט באותה סירה. This is the old synagogue which stands here, was built before the war. This is the Beis Midrash, a synagogue for the students where they're learning. There are 2 policemen 24 hours here outside. And we have also security during the day from 6 till 10. Muslim people, they don't understand why there is so much police in front of Jewish buildings, but not in front of mosques. אסלו אנג'ג'יק היא בת למהגרים מטורקיה, חיה בשני העולמות ומנסה לגשר על הפערים שבין הקהילות. Also heute war das Thema der Führung
ist das im Islam nicht auch so. Und in dieser Führung ging es eben darum, Ähnlichkeiten zwischen dem Judentum und dem Islam zu zeigen. Talit, einen Gebetsumhang, ja, auch im Islam, vielleicht habt ihr schon mal gesehen, sind Männer und Frauen beim Gebet verhüllt. Ja, diese 4 Fäden, die sogenannten Sitzit. Im Islam haben wir etwas anderes, um den religiösen Mann an seine Gebote, an die Religion zu erinnern. Vielleicht magst du sagen, wie man diese Kette nennt? Tesbih. Tesbih. Wie heißt du? Ahmed. Ahmed? Es ist die Jüdin Blumenfeld, die sich bei der Frau Reichert, Berlin W. Pauser Straße, 38, von 3 Treppen heimlich versteckt. Heil Hitler. What you study about the war and the Holocaust? War was terrible, of course. I mean, it's like when today comes Merkel and want to kill us because we are Muslims. אבל אפילו אסלו מסרבת לקבל את ההשוואה בין מצב היהודים באירופה לפני השואה למצב המוסלמים שם היום. Jewish people before the war, they were Germans. Okay, they were Germans. They were, Germans. So, and with the immigrants today, it's different because they are not seen as Germans, and they were never seen as Germans. Do you remember a Jew who has put the fire to a mosque? I don't remember. And so on and so on. No, even in the past. No comparisons. It is, no. כמעט 70 שנה אחרי סיום מלחמת העולם השנייה, נראה שהאנטישמיות מרימה ראש מחדש, ונדמה שהקהילות היהודיות באירופה שרויות היום במצב של חוסר ודאות, במיוחד כשכל פעולה של ישראל תשפיע עליהם, מה שמגביר את התחושה שאירופה, שוב, אינה בית חם ליהודים. אתה מגדל פה ילדים, וזה פוגע בחיים, זאת אומרת, הילדים לא הולכים לבית ספר, ראיתי שהם לומדים באינטרנט באיזה מין סוג של... אני אף פעם לא דיברתי איתם על זה, אבל הם יודעים שיש אנשים ברחוב ששונאים אותנו בגלל שאנחנו יהודים, ושצריכים להיזהר, ולחוות את השנאה הזאת לעצם קיום שלהם, זה לא מרגיש טוב. We are all kind of negative on the future. We know that our only chance is to speak several languages, to have a good degree, and have the opportunity to live. ממש קשה לי לחיות פה עם האווירה הזאת. אני חושב שצריכים כל היהודים פה לשאול איפה אתה רוצה לחיות בעתיד. אתה רוצה להישאר פה, אתה רוצה ללכת לישראל, כי פה אין עתיד. חיים בגלות, במיוחד פה, הם חיים של הרגע הזה. מה שאנחנו בעיקר מנסים, לא לעורר רעש. It's time to react and to be severe. Otherwise, I'm not optimistic for the future. אתה חושב שיש סיכוי לכל המאבק הזה שאתם עושים? כן, יש סיכוי אחד לעזוב את המדינה. כי אני חושב שהמאבק הזה הוא אבוד כבר מראש. כי אנחנו לא מספיק חזקים. כשלא הייתי בהפגנה הזו, לא הרגשתי את זה כל כך. ופתאום לא יכולתי לישון יותר. אמרתי, ריבונו של עולם, אני מבינה למה יהודים ממלמו עזבו את מלמו. ואני בכלל לא נולדתי פה, אני לא צריכה להיות פה. הבעל שבאתי איתו לפה, הוא כבר אינו לידי. הבן שלי בישראל, בשביל מה אני צריכה ללכת ולשאת את כל המשקל הזה? אני פשוט לא יכולה להישאר פה. לא יכולה. וזו פעם ראשונה שזה קורה לי, במשך 36 שנה. אף פעם לא היה לי דבר כזה. השתנתה אירופה? מאוד. מאוד. לצערי. כי זה היה הבית שלי. זה בעצם הבית שלי הרבה יותר שנים מאשר ישראל. אני אומרת את זה בכל רם. אני כבר לא יושבת ומערערת בזה לבד בבית. بس أول مرة أسمع من أنت هذا الشيء. פעם ראשונה לא שומע את זה ממך. אני לא אספר את הכל. לא אספר את הכל. אני לא יכולה, זה כבד לי לשאת בזה, ואני לא יודעת אם אני יכולה... בדיוק עכשיו כל הדברים הסתדרו לו כל כך יפה. אבל תראי איזה סימבולי זה, שבדיוק החיים שלו מתחילים להסתדר, אצלי זה... החיים שלך מתחילים להיגמר. כן. ואת מסיימת כן, אני מסיימת כיותר מפליטה. כן, עם המון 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 משקל. והוא מתחיל כבר פחות פליט יותר אזרח. כן. זה אומרים איך שגלגל יכול להיות שאת מפנה את הזירה לכוח האמיתי שעולה פה.
כן, יכול להיות. יכול להיות.